והחלל בין זה אתם. וככל שהם מסתכלים על החלל, פשוט החוטים נעלמים. וכל אחד חווה, ואם לא חוויתם, כשתצאו, אם אתם לא בעיר, ותשכבו על האדמה, ותסתכלו לתוך החלל, למרות שיש מלא כוכבים, אתם תאבדו את הכוכבים. אתם תעלמו לתוך החלל, בעצם החלל של עצמכם, והחלל הוא אותו חלל. רק שההרגל הוא to be fixated. מקובע אפילו, על המחשבות, אז כל מה שרואים זה את החוטים, לא רואים את המרווחים, את החלל ביניהם. אני עוד חוזרת לתחושה, אם אפשר. כן. אז אני כבר חשה אותה ואני כבר מבינה את הס... אוקיי, אני... הגוף... המחשבה הקרינה גוף, נתקתי כלום, זה התעצם, ואז אני שואלת מי זאת זאת שחשה, מי זאת זאת שחשה, מי זאת זאת שחושבת. מי תופס את התחושה? מי תופס את התחושה? כן. מי תופס את התחושה? מי מודע לתחושה? ואז תהיי... זה כבר את הגעת, את נותנת תשובה. איך אני רוצה, זה מה שאני רוצה. איך המחשבה אומרת. אז אם אני אשאל את השאלה, מה שאני לא רוצה, יתפוגג. אז היא שואלת את השאלה כי היא נצמדת לתוצאה. וכשהיא נצמדת לתוצאה, מה שמלווה, אתם תחושו, זה מתח. פחד. וגם... כנראה תהיה גם מחשבה. כי המחשבה תחזור ותבדוק אם יש תחושה או אין תחושה. תראו, אם אני שואל את השאלה... מי זאת שחשה או... כן, ויודע או מדמיין או רוצה שתהיה... שהתשובה בעצם שזה התחושה התפוגגה. איך אני יודע אם זה באמת קרה? אולי זה עוד מחשבה חשובה. אני אחזור לבדוק את זה. מכיוון שהתחושה כל הזמן בתנועה. אז אם אני אתקע עוד פעם, אתפוס את זה עוד פעם, מה אני אגיד? זה לא עבד. התרגול לא עובד. לא, אני לא מזהה שאני לקוד. אני רק לקוד בתוך הדמיון. ובהרגל להיצמד לתוצאה עתידית, כי אני רוצה או לא רוצה, שזה נכון? אם אני נצמד לזה, אז אני חווה פחד. וגם כעס, כי רצון וכעס הולכים ביחד. זה, עם יתושים זה מה זה כיף. כשהם עוקצים את הגוף, ככל שאתם רוצים שהיתוש יפסיק ואתם לא זזים, אתם מתחילים מה זה לכעוס, להתעצבן, וזה רק עניין של כמה, למי יש יותר סבלנות. התשה, מלחמת התשה. וליתושה, שהיא זאת של הרוב עוקצת, היא טוב לה, היא נצמדת, היא לא... הכל בסדר. לא מפריעים לה. זה אומר, כן, לא מפריעים לה. זה מסמל את המחשבות. זה עכשיו מאפשר לך לראות כמה... patience. סבלנות. הכלה. יש לך. להסתכל על זה. להיות עם זה. אתמול כשהיינו במקום שהלכנו לבדוק לרטריט, אז ישבנו עם הבחור, מאוד מאוד מעניין הבחור, מאוד מאוד נעים. והוא דיבר שבגלל שבאים לשם הרבה אנשים, הוא דיבר שאיזה מישהו מבוגר הגיע, משהו כזה, ובאיזה תקופה מחייו הוא היה איפשהו באירופה, גר לבד, ורק היה באגם, וחטב עצים, ויצא להביא אור, וזהו. אז הוא שאל אותו, איך התמודדת עם
להיות לבד, בדידות. אז הוא אמר לו, אחרי חודשיים זה מתנפלף. בעצם מה הוא שיתף איתו? פגש את זה. זה מיצה את עצמו, כי זה בניוטרל, אתה לבד. נושר. זה נושר. יש אנשים שזה יכול לקחת להם גם שנים. באותו מצב בדיוק. כי הם לא רוצים באמת להסתכל. הם, כי אם אתה מתנגד לזה, אתה משמר את זה. וגם אתמול פגשנו בחור אחר מקנדה, במקום אחר, והוא סיפר לנו, לא משנה את הסיפור, הוא הגיע לאיזה מקום בקנדה כתוצאה מעבודה, ואחרי זה הוא מצא את עצמו שהוא לא רוצה לעשות את העבודה את זה, במינוס 40, באגם כפוא, לבן, בקטה, הוא שם, פשוט חי, הוא כבר עבר לשם כי הוא חשב שהוא הולך לה, והוא גר, והוא הרגיש שהוא כמו, איך הוא קרא לזה? Mental Hospital. הכל לבן. הכל לבן, כפוא, אין אף אחד, אין לו שום טלוויזיה, יש אח, אש, אז בהתחלה הכל עולה, ואז מתנפנף, גמרנו. וזה גם ברטריט, וזה גם בחיים, אם אתם יכולים להיות עם כל מה שעולה, מתנפנף. העניין הוא, האם אתם באמת בתוככם יש את הכמיהה לפגוש את זה ולהבין שזה מתנפנף. מנגל, תראו, יוצאים בזה, מנפנפים, מלא. בסוף היום אין אף אחד. נעלמו כולם. אותו דבר עם המחשבות, אותו דבר עם רגשות. אותו דבר. זה מחשבות, תחושות, רגשות. זה ככה, זה כלום. באמת. רק מה, יש לי... כשהוא עשה את זה, התנפנף, הוא פגש את זה? ודאי שהוא פגש את זה. נבהל מזה? אולי לרגעים הוא נבהל. רק הוא הבין. זה המצב. חולף, ממשיך. וזה מאבד מהכוח שלו. זה גם כשיושבים בלי לזוז, רבותיי. יושבים בלי לזוז, לא משנה מה קורה, חולף. ואז בעצם משהו בוגר, בשל, מתעורר בתוככם, שגם מבין שאפשר לפגוש הכל, וגם אתם מתחילים לחוות את הסוד. והסוד הוא שמנקודת המבט של זה שרואה שזה אתם, אפשר לפגוש הכל. אפשר לראות הכל, זה לא נוגע בכם. לא משנה מה עולה, זה לא נוגע בכם. זה לא נוגע. ואז באמת הכל יכול לעלות, מה שאמור לעלות, להשתחרר. ואז גם החוויה היא חופש. כי אין פחד. לא נוגע בי, לא משפיע עליי. ואני במלא הכל רואה. אני לא, זה שרואה, הוא לא מנסה לחסוך את מה הוא יראה, הוא פשוט רואה. וככל שאתם חשים את עצמכם כרואה, מה שנראה פשוט מתפוגג. מתפוגג, מתפוגג. ואז התשומת לב יכולה לנוח בתוך עצמכם, בתוך הרואה. בסדר?